בואו נראה את תמונת היום שלנו. זוהי תמונה מההפגנה בפתח תקווה, חוג הבית של אנשי השמאל החביבים עלינו. במהלך ההפגנה הזאת אלדד יניב קרא למפגינים לעשות הפגנות בושה מול הבתים של השר בנט והשרה אילת שקד, וגם לגרום לילדים של שקד להתבייש ללכת לצופים. אבל אנחנו מתמקדים במה שאנחנו הכי אוהבים, וזה תמונות של שני חברי הכנסת החביבים והמשעשעים ביותר, שהם דוד ביטון ודוד אמסלם, ויש שם תמונה שלהם וליד קופים. מהמרחק הזה קשה לראות האם זה בבוני הימין המפורסמים. אני מרגישה צורך לפנות לאיתמר בן גביר, כי אתה הראשון מבינינו. לא, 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 שיש סיכוי הכי גדול. בובון. אני לא הייתי מתייחס אליי. רגע, זה גזענות בכלל? בהלצה אחת, בוא נגיד את האמת, השבט הלבן הוא שבט גזעני. ברור, אנחנו לבנים. אנשי השמאל הם אנשים שהגזענות תבועה בתוך כוחה. דיברתי גזענות על ערבים. בית ספר אליטיסטי בירושלים. האנשים האלה שונאים כל מה שמדיף ריח של ספרדי, מזרחי. איתמר, תן לי, אולי אצלי זה יהיה יותר אמין. תן לי. לא, למה זה? אני באמת מאמין בזה. גם אני מאמינה. זה לא קשר לצחוק. אפשר כאילו לעשות להם הנחה ולהגיד שבגלל הצער העמוק שהם חשו מזה שההפגנה ירדה מהכותרות וכבר לא כל כך... חוק המלצות גרם להם צער. כן, מתייחסים אליהם, אז הם עשו איזושהי פרובוקציה. אבל זה נטו גזענות, שהם שאבו גם השראה מהמנהיגים שלהם. מישהו אמר רוטוויילרים, אחר אמר כלבלבים. זה זיהום מוחלט של השיח. אבל למה קודם? הרי לביילין קראו הפודל של פרס. אפילו באותן הפגנות היה מנדלבליט בדמות שפן. זה לא בדיוק שהשוואות בין חוי... אז כאילו להגיד על מישהו שהוא שפן זה לא גזעני? דקה, לא, בואי לא נתעמם. שאת מראה שני חברי כנסת כאלה, ביטון ואמסלם, וביטן, סליחה, ואמסלם, ולידם שני בבונים או שימפנזות, אפשר להתעמם, אי אפשר לקרוא את זה, אי אפשר לקרוא את זה אחרת. אבל מצד שני, נראה לי תמיד כאילו יש אצלנו במחנה השמאל, תמיד איזה גרבוז תורן, תמיד איזה אחד שיתלה שלט על חזקת החפות. לא, כולם כאלה, להזכיר לך. זאת הפגנה של מני נפתלי, של חניקים ששנינו מכירים, שאת יודעת, של 50% מהאנשים בהפגנה הזאת, הם תומכי הקשת המזרחית בכלל, עזבו אתכם. הם אנשים שנגד הדברים האלה. תשתוק בבון. אני רוצה לפנות לקלמן, כי עד שקלמן לא דיבר אז לא יכול לסגור את הנושא. תשמע, קלמן, בוא נתנסה מעל כולם שמתרגשים מתמונות הבבונים ונדבר על הקריאה של אלדד יניב להפגין, לגרוע, לבייש את ילדיה של הילד שקד בלכתם לצופים. מצאת כאילו מהשנה האחרונה את האמירה הכי פשוטה וקלה שלו. האיש התחרפן לגמרי, באמת. תסתכלי, מי שעוקב... לא את, אבל מי שעוקב בטוויטר, אחרי הטקסטים שלו, הדיבור שלו על היועץ המשפטי, הצורת דיבור שלו, הוא לא התחרפן, זה מהלך מחושב. כל מה שהאיש הזה עושה במהלך השנים, הוא רוצה להיות חבר כנסת, נקודה. הוא אמר שנתניהו ברח לכל כך. לא, אני מסכים איתך, התחרפן זה לא מילה נכונה, אבל הוא הרבה שנים משחק עם, היה את אלדד יניב הישן והמושחת, שהוא מספר על עצמו שהוא מושחת. אחר כך היה אלדד יניב שחזר בתשובה. אחרי זה היה אלדד יניב שכתב את המניפסט השמאל הלאומי, שהיה באמת כתב תינופת והשמצה על כל מי שהוא לא אלדד יניב בחברה הישראלית, ואז שוב הייתה חזרה בתשובה, ועכשיו שוב המהלך הזה שאני מסכים שהמטרה שלו היא, אם אחרי כל הסיפור הזה הוא לא יגיע לכנסת, חבל על התקן. אז צריכים להגדיל רק מספר חברי הכנסת ל-160. לא, כי הוא דופק שבתות, זה בנאדם שמשקיע. אחת ההשקעות הכי גדולות בהיסטוריה שירדו לטמיון. לגמרי.